שאתם תפיקו הרבה מאוד ערך מהלייב הזה, והנה יש לי ככה כמה שאלות לשאול אותך. האמת שיש לי המון שאלות, והזמן שלנו קצר, אז אני אסתפק ככה בכמה שאלות קצרות, ואני אשמח שתשתפי אותנו תוך כדי בדוגמאות וסיפורים, אם יש לך. כן. אז מה בעצם עומד בבסיס של שיטת פאולה? מה זה בעצם הדבר הזה? אני חושבת שכל אישה שעשתה פעם בחיים של האפצ'י, היא הרגישה שהיא לא עושה את האפצ'י הזה עם האף או עם הפה, היא הרגישה שהיא עושה אותו עם רצפת האגן, ולפעמים אפילו הגופים שלה התכווצו. וזה באמת מה שעומד בבסיס השיטה הזאת. יש לנו בגוף 7 ספינקטרים. ספינקטרים זה הכוונה שרירים שהם שוערים או סוגרים. יש את העיניים, האף, הפה, 3, אוזניים, זה 4, כפות ידיים, כפות רגליים, 5, 6, והשביעי, והוא אולי חשוב ביותר, זה כמובן הספינקטרים של רצפת האגן, שהם מאוד חזקים, הם מאוד עוצמתיים, והם מאוד, בעצם אנחנו לא יודעים את זה, אבל הם מנהלים אותנו. זאת אומרת, הם מנהלים את הגב שלנו, למשל, איפה הגב שלנו מונח בנעל השלישית, הנעל 2 רגליים, ובאמצע, שם עמוד השדרה מונח, וכשרצפת האגן תהיה לו נעל טובה, אז הוא יהיה במצב טוב. ואם רצפת האגן תהיה חלשה, אז הרבה פעמים מתחילות בעיות גב. ובכלל. בעצם רצפת האגן זה משפיע על הגב בעצם לפני שאת אומרת. כן, רוב הנשים שמגיעות אליי זה באמת בגלל שילוב של גם רצפת אגן חלשה וגם בעיות בגב תחתון. להיות האל, זה... פעם התקשרה אליי אישה, ועוד בטלפון היא אומרת לי, אני מרגישה שיש לי בעיה באל אחד, אז כזה, היא נהנית מהבדיחה של עצמה, כאילו, מובן. זה בדרך כלל מה שאני רואה, זה גם עובד כמו קסם בדבר הזה, בדרך כלל בתקופה של חודש, גם הרצפת הגן מאוד מתחזקת, וגם הגב פשוט, ברגע שהוא ממוקם בצורה נכונה, אז זה פשוט פלא, זה פשוט נס לראות את זה מול העיניים. וואו, איזה קטע, כי לפעמים, את יודעת, אנחנו סובבות מגב, וגם אנחנו מנסות לטפל איזשהו משהו נקודתי בגב עצמו. אז צריך להבין שזה בעצם איזשהו מכלול של דברים. תחשבי שהגב מונח בין הפה לבין הספינקטרים של רצפת האגן. בדיוק שם נמצא עמוד השדרה, ואם את מתחילה לעשות קיבוצי פה, למשל, ותתחיל לך איזושהי תנועה כזאת גלית לאורך הגב שלך, אז הוא חייב להתרפא מזה. זה פשוט בלתי אפשרי שהוא לא יעשה את זה. וואו. ממש מדהים. תספרי לנו ככה, איזה עוד נשים מגיעות אלייך? אז באמת, כמו שהזכרת, זה הנושא של העצירות, שאין פריסטלטיקה במעי, ולפעמים גם הספינקטר עצמו הוא פשוט, או הקדמי, שזה וגיניסמוס, או האחורי, שזה עצירות. זה בעצם שני צדדים של אותו שורש, שמשהו בעצם ננעל. ובעזרת שיטת פאולה אפשר פשוט לעבוד על ידי עיקרון שעון החול. נגיד אם זאת רצפת האגן, פה הספינקטר, הפתח הקדמי, פה הפתח האחורי, אנחנו עובדים כאילו, ברגע שזה פתוח, זה סגור. זה פתוח, זה סגור. ואז התנועה הזאת של ההחלפה, היא משחררת, בין אם זה נעילה של הקדמי, ובין אם זה נעילה של האחורי. אז חשוב לדעת שיש את הכלי הזה, כי הרבה נשים לא יודעות את זה, ובאמת אפשר לפתוח את שניהם מאוד בפרק זמן מאוד קצר. וואה. שאת אומרת פרק זמן קצר, כמה זמן מדובר? 3 שבועות, 4 שבועות, 5 שבועות. יפה. אז מה שדורש כאילו תרגול כאילו, נניח שהבעיה נגיד נפתרה, צריך להמשיך לתרגל גם כאילו כל הזמן אחר כך? שאלה מצוינת. אם זה באמת היה סיפור של מיקום, שהעניינים לא היו ממוקמים, אז בדרך כלל לא צריך לתרגל. אבל במידה וזאת חולשה ברצפת הגן למשל, שהיא עוברת כבר כמה דורות, ושיש איזושהי נטייה, אז אני כן ממליצה אחר כך לעשות פעמיים בשבוע, 20 דקות, משהו כזה. כדי לתחזק את זה, זה ממש מומלץ. עכשיו רציתי לשאול אותך עוד משהו. אני הבנתי שאיזשהו קשר, שיטת פאולה, לנושא של קדושת הבית, אם הבנתי נכון. ספרי לנו איך זה מתקשר.
אז חוץ מזה שאני מקבלת אליי נשים לקורס המלא, מה שנקרא, שהקורס המלא זה גם קורס, אבל זה גם כולל את הליווי האישי שלי דרך המצלמת של הוואטסאפ, אז הכנתי גם קורס שהוא מיוחד לנושא הזה. הוא בעצם רק סרטונים, ואפשר גם לרכוש אותו בנפרד, והוא בעצם קורס שעונה על הצורך בהתרעננות, בכל התחום הזה, ובלגייס את הידע של הספינקטרים. יש המון ידע שהוא יכול לבוא פשוט בעצם להכין לך איזושהי מזוודת כלים כזאת, שאת יודעת שהעצימת עיניים היא שולחת דואר לפה, והקיבוץ פה שולח דואר לשם, והדברים האלה הם יכולים ממש להעצים ולחזק, וממש בקלות. זה נשמע כאילו המון פעמים חושבים שדברים צריכים להיות קשים בשביל שהם יצליחו. לפני קצת זמן הגיעה אליי אישה, והיא אומרת לי, היא עברה 2.5 אצל פיזיותרפיסטים, וזה לא עזר לה, כל מיני פיזיותרפיסטים של רצפת הגן, והיא נסעה בכל הארץ, וזה היה לה קשה, והיא התקשרה אליי, אמרתי לה, תשמעי, הבעיה שלך זה בערך, אני מקווה שיתחיל שיפור אחרי בערך חודש, ורק דרך מצלמת וואטסאפ, את לא צריכה להגיע אליי, ותתרגלי כל יום בביתה שלך, במכנסיים. היא אומרת לי, את יודעת מה, זה נשמע יותר מדי קל בשביל שאני אאמין שזה עושה משהו לבעיה הקשה הזאת. כאילו, מה, אני אעשה עם העיניים, והבעיה הקשה הזאת תיפטר? זה באמת כל כך תפעה את זה יפה. זה ממש מדהים, דווקא לפעמים הדברים הפשוטים, הם בעצם פותרים את הבעיות הכי גדולות. ממש. באמת, החיים זה שורה של התכווננויות כאלה, תיקונים עדינים, וזה ממש מה ששיטת פאולה עושה, היא פשוט זה ידע שקיים בנו, זאת אומרת, הוא מאוד טבעי לנו, נשים כאילו נזכרות, אומרות לי, בטח, כן, נכון, אבל צריך לפעמים לדעת את הידע הזו שפאולה חשפה, כדי באמת לקבל את הארגז כלים הזה, ואז הוא נשלח לך אוטומטית בשעת הצורך.